בשבת יצוין יום האישה הבינלאומי במגוון אירועים. ביום שישי הקרוב תתקיים בימת רחוב במתחם הבימה בתל אביב, תחת הנושא נשים עובדות מתאגדות. מספר מקומות העבודה פוחת והבטלת נשים בקרב יישובי הפריפריה עולה. ביישובים הערביים 75% מהנשים אינן עובדות בגלל מחסור במקומות עבודה. באירוע נשים יהודיות וערביות תדרושנה מהממשלה להפסיק להזרים כספים לעשירון העליון על חשבון רווחת האזרחים, להשקיע ברווחת הנשים העובדות ולא במיליטריזם, להכיר בזכותן להתאגד ולדרוש שכר הוגן ותנאים סוציאליים. יום שישי הקרוב, 10:30 ברחבת הבימה בתל אביב.